רשם המפלגות בוחן בימים אלו בקשה של סיעת עתיד מקריית שמונה להורות לפוליטיקאי החדש יאיר לפיד לשנות את שם מפלגתו בשל דמיון בין שם הסיעה המקומית לשם המפלגה המיועדת. מצטרף אליי באולפן יושב ראש הסיעה יגאל בוזגלו, שלום לך. שלום רב. נתחיל מהסוף, למי מובטח העתיד? העתיד מובטח קודם כל לאזרחי קריית שמונה והמדינה בכלל. לא, אני שואלת מה אתה סבור שיקרה עם הבקשה הזו שלכם. זה סיכויים של 50-50. אני חושב שיש פה בעיה שפוגעת בזכות להיבחר. Mm-hmm. אני חושב שהשימוש במילה עתיד היא לא ראויה בכל מה שקשור בקריית שמונה בפרט. Mm-hmm. אני חושב שיש כאן בעיה שרשם המפלגות אמור להתייחס אליה בכובד ראש. כן, אתם יודעים שאתם לא הראשונים, נכון? אני לא יודע אם יש מישהו שהגיש כן, את ההתנגדות יש, בפועל. יש לפני חודשיים הוגשה התנגדות בהרצליה. למה נזכרתם עכשיו? לא נזכרנו עכשיו, בכלל לא, כי מאז שהשם הופץ, נראה לי שרק לאחרונה הגישו את השם פורמלית לרשם המפלגות, ואז החלטנו לפעול. היו תלונות עוד הרבה קודם. מה בעצם כל כך מפריע לכם בעניין הזה? יש פה פגיעה מאוד רצינית בזכות להיבחר. הרי לא זה? יכול להיות שאם במידה וברשויות המקומיות יאיר לפיד ירצה להריץ רשימות בסיעות מקומיות, כן. בקריית שמונה ובשאר הערים, בקריית שמונה יהיה בלבול נוראי. כן, אתה יודע, זה דברים פגיעה. שעוד לא מדברים עליהם בכלל. אתם מקדימים אפילו את יאיר לפיד. העם עוד לא יודע עם מה בדיוק מזוהה המפלגה שלו, ואתם כבר רצים ואומרים, אנחנו לא תואמים, אנחנו לא עולים בקנה אחד עם הדברים שהוא אומר, כל... וגם הסכנה היא בזה שהוא יגיע לבחירות מקומיות, שזה גם עוד רחוק מאיתנו. זה לא רחוק, זה מגיע מהר. יש קבוצות שמתארגנות. אני חושב שאת המדיניות של יאיר לפיד כולנו מכירים. וכולנו יודעים איזה קו הוא מוביל. אני חושב שבסופו של דבר, אם הוא יציג רשימה מקומית, האחריות שלי היא לדאוג שציבור הבוחרים שלי לא יתבלבל. זה לא איזה ניסיון לרכוב על גל התקשורתי של יאיר לפיד. בכלל לא, אני צופה... עכשיו אתה יודע שהתפנה לך זמן אחרי שפינית את כיסא סגן ראש העירייה, אז אולי אתה מאוד עסוק. אני מאוד עסוק גם ימים אלה, אבל אני חושב שבסופו של דבר, האמינות, ואני מונע שהבלבול... לא יהיה בקרב הציבור הבוחרים שלי, ואני חושב שאם יהיה יש עתיד והמילה עתיד, יש פה איזה בלבול נוראי שמישהו כן. צריך לתת את הדין עליו. טוב, אנחנו נמתין להחלטתו של רשם המפלגות. בינתיים אני מודה לך על העברות האלה, גל בוזגלו. תודה, תודה רבה לכם.